אצלנו במרכז הגלריות בדרום תל אביב נפתחה בפעם הראשונה תערוכת צילומים של האומן ומפיק הקולנוע הישראלי אנריקה רוטנברג. בתערוכה מציג האומן דמויות מסקרנות שפגש בקובה, ארצו של פידל קסטרו. הנה כתבתה של שרי רז. כך נראתה הוואנה בירת קובה כשהגיע אליה הישראלי מפיק הקולנוע אנריקה רוטנברג. הוא הגיע לזמן קצר כדי לקנות סיגרים, אך נשבע בקסמה ונשאר 20 שנים. השר לשעבר רפי איתן חיפש צעירים דוברי ספרדית שיטפלו בשטחי חקלאות גדולים בקובה, בעיקר במטעי אשכוליות. ואנריקה, שנראה כאן עם הצלמת אריאלה שביד, מחופשת לגבר, נואש מהפקת סרטים בישראל ונענה לקריאה. על העסקים הקלו יחסי הידידות שיצר רפי איתן עם פידל קסטרו. האיש הזה איש סקרן, אינטליגנט מרמה ראשונה, עם IQ גבוה. גם אנריקה זכה לתשומת ליבו של המנהיג. קסטרו מימין, אנריקה משמאל. הוא מצטלם מדי פעם, והוא גם כותב. הוא כותב על ה... על האיראנים, כאילו, כותב על האיום של מזרח תיכון עם נשק גרעיני, הוא כמעט ולא כותב על קובה. לאחר שזכו לאמון מצד השלטון, עברו רפי איתן ואנריקה לעסקי נדלן, כלומר, התעשרו. באתי, אמרו לי שצריך שם לבנות בניין משרדים, כי הזרים מתחילים להיכנס לקובה ואין שם משרדים, וכמו כל ישראלי שוויצר אמר, למה שנבנה בניין, בוא נבנה את הסיטי של הוואנה, ואכן הסיטי נבנתה. והבניין הראשון, מתוך שישה בניינים גדולים מאוד, הוא על שם של ירושלים בירתנו. אנריקה רוטנברג התאהב תחילה בנופיה של קובה ואחר כך באנשיה. ומכיוון שעדיין נותרה בו רגישות אמנותית, החל לצלם. צילומיו הם לא דוקומנטריים, הם מבוימים. כך קל לו להביע את דעותיו. זו משפחה שגרה ליד הוואנה. הבנים כבר עברו את גיל ה-50, אך עדיין מתגוררים עם ההורים. הם קורטים עצים, יוצרים פחם ומוכרים אותו. הם אנשים קשי יום, וזה ניכר בפניהם. אנריקה הלביש אותם בבגדים זרים, ובתמונה אחת שם בידיהם את מוצר הקורנפלקס טריקס, מוצר שאין באפשרותם לרכוש אותו. אנריקו תקוע ביניהם באור של דוב. הוא מרבה לחשוף את עצמו בצילומיו. אתה מרגיש חופשי בקובה? אתה יכול להסתובב בכל שעה, בכל מקום, בקובה, בכל חור במדינה, בלי שום איום פיזי על חייך, דבר שלא קורה לא בשכנים, במקסיקו נניח, או בסנטו דומינגו, גוטמלה. לאחר 20 שנים בקובה, אנריקה מכיר כל רחוב וכל סמטה, וכך הגיע לחדרי חדרים, שהיו לנושא מורחב בצילומיו. היחידה בעולם שאתה יכול לדפוק בדלת של בית ולהגיד שלום, הבית שלך נראה לי מעניין והייתי רוצה לצלם אותו, וישר פותחים את הדלת ואתה נכנס ואומר, הייתי רוצה להיות החדר שינה, והייתי אומר שהקושי היחידי זה לשמוע 700 סיפורי חיים. כשמדובר בקובה קשה שלא להתעניין בנשים הקובניות, שהסכימו להצטלם בכל מיני תנוחות על אותה מיטה ובאותו חדר שינה. חמישים שנה קובה לא סבלה מהול הכנסייה, להבדיל מארצות אחרות בדרום אמריקה. ולכן הנשים שם הם... נקרא לזה יותר ליברלי. זה לא נכון, אין שם יותר זנות מאשר במדינה אחרת בדרום אמריקה או באירופה, וזה גם עניין של טעם. האומן אנריקה רוטנברג מחשיב עצמו כישראלי, אך הקובנים רואים בו אחד משלהם. וכך קרה שהתערוכה הזו הוצגה במוזיאון הלאומי של קובה, בציון מודגש שאומן הצילומים האלה
הוא קובני. בארץ הוא מציג את צילומיו בפעם הראשונה, ואת חייו הוא מחלק בין שתי הארצות, קובה וישראל. ערב טוב לך, שרון וקסלר. ערב טוב, קשה.